חיזוק מהפרשה, ערב שבת קודש, פרשת תצווה, פורים קטן, שיהיה פורים קטן אבל שמחה גדולה. ידוע שהגר רבא בייס ישרול, זכר צדיק לברכה, היה בן אדם שהוא הקפיד מאוד על זמנים. היה זמן להגיע לתפילה, הוא הגיע. תיש, השעה שאמרו, הוא היה מאוד מדייק. פעם אחת, האח שלו, לב שמחה, חיתן, וחיכו, רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, כמעט שעה, הרבא לא יוצא. כשכבר יצא לשמחה, הרבא שאל אותו, לב שמחה שאל אותו, מה קרה? אז הוא אמר, שכשבאים לשמחה צריכים באמת לשמוח עם כל הלב. היה לו מאוד קשה לשמוח עם כל הלב. למה? כי הרי ידוע שבייס ישרול, זכר צדיק לברכה, לא היה לו ילדים. אתה יש לך ילדים ואתה מחתן ילדים. והיה לי קשה לבוא לשמוח עם כל הלב. לא יכולתי לצאת. עד מתי שאני החלטתי שאני חייב לעבוד על עצמי, לשמוח עם כל הלב. רק אז אני יכול לצאת. זה מעלה גדולה מאוד, אנחנו אפילו לא מבינים את זה. אבל התורה בפרשת השבוע מדבר כל כך הרבה על הלב. בפסוק כתוב, ונשא אהרון את שמות בני ישראל וחושן המשפט על ליבו. פעם אחת לב, והיה לב אהרון על ליבו לפני השם. עשרות פעמים בפרשת המשכן כתוב לב, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו. בפרשות האלה אנחנו רואים את החיוניות, מה שהקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו לב. אבל יש פה דבר אפילו יותר מדהים. המדרש אומר לנו שרבי שמעון בר יוחאי אומר שכשהקדוש ברוך הוא שלח את משה רביינו להוציא את בני ישראל מארץ מצרים, הוא לא רצה. הוא אמר, יש לי אח יותר גדול, תן לו את הכבוד. והקדוש ברוך הוא אמר לו, לא כשאתה סבור שיהיה מקפיד עליך, לא כשאתה חושב שאהרון יקפיד עליך, לא שלא יקפיד עליך. ורעך ושמח בליבו, הוא ישמח בכל הלב. ובגלל שהוא שמח, רק בגלל שהוא רעך ושמח בליבו, הוא זכה לחושן המשפט שהיה על הלב, וזכה להורים ותומים. התורה רוצה כל כך מאיתנו, שאנחנו נעבוד על לב טוב. ידוע שאדמו"ר מבעלז זכר צדיק לברכה לפני שהוא נפטר, הוא נתן בצוואה שיהיו באחדות, לא כשהולך להם קשה, כשהולך להם טוב. כי מאוד קשה לפרגן שמישהו עשה את השידוך שאתה רצית, שמישהו עשה את הכסף שאתה רצית, שמישהו קיבל מה שאתה רצית, אז זה קשה. אבל זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שתדע. למה כתוב פה כל כך הרבה פעמים לב, לב, לב? כי אם אתה נותן את כל הלב שלך למישהו אחר, לאח שלך, או למי שזה רק יהיה, אתה תזכה ללב שיהיה על זה מלא יהלומים ואבני חושן, ואורים ותומים. שבת שלום וברך.